היה לזה אחיזה, דברים שאינם כל כך מדויקים, עוד מעט אנחנו נראה בדיוק מה ואיך, נגיד את כל הפרטים. אז אני רוצה לומר לכם שאם הבינו מתוך דבריי דברים לא מדויקים, אז אני אומר טעיתי ואני רוצה שהדברים יהיו מדויקים, יהיו מובנים. מה שלא עשו הכל על פי ההלכה, זה ברור. השאלה מה יותר מדויק. אז אני רוצה שהדברים יובנו במקורותיהם. הנושא הוא בנוגע לעניין של בשר והפרדה בין חלב לבשר, האכילה בין חלב לבשר. האם כאשר אנחנו רוצים לאכול חלבי ואחר כך אנחנו אוכלים, רוצים לאכול בשרי, האם אנחנו צריכים לעשות הפסקה, כמה צריכה להיות ההפסקה, והאם בין הדברים שאנחנו עושים כהפסקה אנחנו צריכים גם לברך ברכת המזון. אז בואו נראה את הדברים כמו שהם במקורות, טיפ טיפה, לא קשה, לאט לאט, ואנחנו נראה, אני הרבה פעמים מתנסח בסגנון מסוים בהתאם לשאלה שנשאלה, זה אחת מהחולשות שלי. סיפרתי לכם בעבר על הרב אלישיב, שהפעם שאלו אותו האם אפשר לסגור חוט מתכת בשבת, ומי ששאל עשה לו סיבוב ככה עם היד, אז הוא אמר לו שמותר. ומישהו אחריו נכנס ושאל האם אפשר לסגור חוט מתכת שעל גבי הלחם בשבת, והוא עשה ככה פעמיים עם היד, אז הוא אמר לו אסור. והם ראו בזה סתירה. אנחנו למדנו בעבר על החוט מתכת, ואנחנו הגענו למסקנה שהוא מותר גם אחד וגם שתיים. זה היה שיעור בפני עצמו כשדיברנו על כלים. אבל אני מתאר לפסיקתו של הרב אלישיב. אז זה פשוט, שסימנו לו פעם אחת עם היד, הוא אמר שמותר, שסימנו לו פעמיים, אז הוא אמר שאסור, ואף אחד לא יכל לעלות על על הזה. אז אני מסכים שזה לא נכון ככה לדבר בצורה לא מדויקת, אבל אחר כך כשלקחתי את ההקלטה ושמעתי את הדברים כמו שאני אמרתי אותם, אז אני הבנתי למה היה אפשר להבין ממני ככה, אבל אנחנו הרווחנו לפחות שנלמד את הדברים כמו שהם במקורותיהם. כתוב בשולחן ערוך בסימן תף צדיק דלד, אור החיים, המגן אברהם כותב שכאשר אוכלים חלבי ואחר כך רוצים לאכול בשרי, מעבר להפסקה שצריכים לעשות, לא צריך לברך ברכת המזון באמצע. המגן אברהם, הלכה, הוא אחד מהגדולי אדירי הפוסקים, שהאדמו"ר הזקן הולך אחריו מאוד מאוד חזק, הוא אומר לא צריך לעשות הפסקה של ברכת המזון. המשנה ברורה בסימן תף צדיק דלת פה אותו מקום מביא את המגן אברהם הזה הלכה למעשה. לא צריך לעשות הפסקה בברכת המזון. הרבה יהודים תלמידי חכמים לא יודעים את המגן אברהם הזה ולא יודעים את המשנה ברורה הזה. זה הלכה למעשה. לא צריך לעשות הפסקה של ברכת המזון. וכשהוא כותב מאיפה למדתי את זה, הוא אומר למדתי את זה מסימן פי תת ביורי דעה. האדמור הזה כן לא אומר לנו לברך או לא לברך בשולחן ערוך שלו, אבל הוא אומר לנו, תעשה כמו שכתוב בסימן פי תת ביורי דעה. המגן אברהם מלמד אותנו מה כתוב שם. לא צריך לברך ברכת המזון, לעשות הפסקה בין בשר לבין, בין חלב לבין סעודה בשרית. זו ההלכה, זה ההלכה, מה שנקרא, אלה הפוסקים. גם המקובלים שבהם, האדמו"ר הזקן שהיה מקובל, וגם המגן אברהם, וגם משנה ברורה, זה פשוט. וככה הייתי אומר, כל הפסיקה המסיבית פוסקת כך. אבל בסימן קע"ג, לא בשולחן ערוך, אלא בבית יוסף, הבית יוסף זה ספר על הטור, הבית יוסף מביא ציטוט מדברי הזוהר. שהזוהר בפרשת משפטים כותב שצריך לעשות הפסקה בין חלב לבשר שעה, ומתחבטים בתוך דבריו האם הוא מתכוון לשעה על השעון או שעה, זה ביטוי של זמן. ובנוסף לזה אומר לנו הבית יוסף שצריך לעשות גם הפסק, לא באותה סעודה, כשהפירוש בתוך דבריו זה שלא תעשה את הסעודה החלבית עם אותו ברכת מזון לסעודה הבשרית, אלא תפסיק ביניהם בברכת המזון.
הנושא הזה, האם מותר להפסיק בברכת המזון או לא, זו שאלה הלכתית, זה יכול להיות ברכה שאינה צריכה. האם זה מותר או אסור? זו שאלה מהותית, האם זה מותר או אסור? הזוהר פוסק, לא רק שזה מותר, אלא שזה צריך. ואילו הפוסקים הפשטניים, שזה כולל את המגן אברהם, זה כולל את המשנה ברורה, זה כולל את האדמור הזקן, אומרים שלא צריך. השלה הקדוש הלך, הוסיף על הזוהר עוד משפט אחד, שהזוהר לא אמר, אבל השלה הוסיף, הוא אמר, צריך גם ברכת המזון, צריך גם הפסקה של שעה, וצריך עוד משהו. מה? צריך גם קינוח. מה זה קינוח? לאכול חתיכת לחם, הפסקה ביניהם. לעשות הפסקה בקינוח, בשטיפה, צריך גם קינוח, לדעת השלה הקדוש כותב שמי שרוצה להחמיר כמו הדעה הזאת, הוא מדבר עליו במילים בסגנון כזה. על כן שומר נפשו ירחק ויקדש עצמו אפילו במותר לו. מצד הדין, מצד הדין לא צריך לעשות הפסקה, אבל יקדש עצמו. מכל מקום המחמיר תבוא עליו ברכה, על כן המתקדש ביותר קדוש יאמר לו. בקיצור, השלה הקדוש מסתכל על החומרה הזאת, לעשות הפסקה עם ברכת המזון באמצע, ולהפסיק שעה, ולעשות קינוח, שזה, איך אומרים, קודש קודשים עושה את הדבר הזה, אבל זה לא דבר שכולם עושים. הוא לא פשטן. הוא לא פשטן, הוא מקובל לחלוטין. עכשיו, מה שקורה בשטח, זה שיש לנו מכתב באגרות קודש, בחלק חף, בסימה, בעמוד רש פייטט, אני אסתכל, אני אגיד בדיוק אם זה רש פייטט או משהו אחר. באגרות קודש, רש פייטט, כן. אז שם יש לנו מכתב מהרבי רב לא חבדניק, שאל אותו, תגיד לי, מה המנהג שלך בהפסקה בין חלבי לבשרי? מה אתה נוהג לעשות? אומר לו הרבי, אני אקריא את הלשונו הקדושה ואני אחר כך ביחד איתכם ינתח את הלשון. לשאלתו, למנהגנו בנוגע לאכילת בשר, לאחרי מאכלי חלב, בכלל נהגינן בהנזכר לאל ואפילו לאחרי חלב וחמאה להמתין שעה. וגם לא באותה סעודה. וכן כתב השלה במסכת שבועות. אחר כך הוא ממשיך, אבל לא שמעתי אם זוהי הוראה לכל או רק מנהג ליחידי סגולה. וראה פרי מגדים, דהפסק שעה מחליף קינוח. מה קרה פה בקטע הזה? יש פה ניתוח, אם אנחנו מנתחים, אנחנו לומדים מתוך דברי הרבי כמה וכמה הלכות חשובות. הלכה ראשונה שהרבי אומר שכל העניין הזה שהזוהר כל כך מרעיד עליו, זה לא יותר מאשר מנהג. קודם כל זה לא דין, זה מנהג. דבר שני, כששואלים אותך שאלה, מה אתה עושה? אז תגיד, אני עושה כך וכך. בכלל, המשפט הזה, בכלל, אם יש כלל, אז יש גם יוצא מן הכלל. זאת אומרת, הרבי בעצמו נותן פתח, שזה לא שאנחנו עומדים על זה בריקדות. בכלל, אנחנו נוהגים כך. אחרי שהוא אומר מה אנחנו נוהגים, הוא מספר שאת החומרה שהשלה הקדוש אמר שצריך להדיח את הפה, זה לא. השלה הקדוש הוסיף שבנוסף לשעה ובנוסף לברכת המזון צריך גם להדיח. הוא אומר, זה לא, אנחנו מסתפקים בשעה, לא צריכים יותר. המבוקש? ועוד דבר הוא אומר, הוא מתחיל נהגינן ככה וככה, אז אתה כבר רוצה לרשום את זה בספר המנהגים. ואז בסוף הקטע הוא אומר לך, אני לא יודע אם זה מנהג לכולם או רק ליחידי סגולה. בקיצור, הוא משאיר אותך שאנחנו מכבדים את העניין, אבל אנחנו לא שרופים לחלוטין בכל עת, בכל מצב. זה מה שעולה מתוך הסגנון בכלל, מתוך הסגנון נהגינן, ומתוך הסגנון אני לא יודע אם זה לכולם או ליחידי סגולה. עכשיו, במה הוא מיוחד? הקף החיים למשל, שהוא פוסק ספרדי, הוא לוקח את הזוהר ועושה ממנו דין. גמרנו. ברכי יוסף לוקח את הזוהר ואומר, מחמירים בזה. לעומתו, ערוך השולחן שהוא מתנגד,
אומר, מעולם לא ראינו שמסתכלים על זה בכלל. אף פעם לא, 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 לא עושים הפסקה בברכת המזון, אף פעם לא. החיי האדם, שהוא גם כן ליטאי, הוא גם כן אומר, לא ראינו בזה אף פעם. הרבי הוא משהו באמצע. הוא לא לקח את כף, את כף החיים ואת השלה כמשנה האחרונה ואמר, חייבים. ואנחנו נוהגים ככה בכלל, אבל אני לא יודע אם זה ליחידי סגולה או לכולם, כאילו הוא אמר ולא אמר וכן אמר ולא אמר, זה משהו באמצע. מה אני למדתי מזה? למדתי מזה ככה, שבעיקרון, אם אפשרי, תעשה הפסקה של שעה, אם זה אפשרי. בעיקרון, אם זה אפשרי, תעשה הפסקה של ברכת המזון באמצע. למה לא? לא בגלל שצריך, למה לא? עכשיו, מי שזוכר, העיתוי שאני אמרתי את הדברים בשיעור היה ככה. הרבי, כשהוא אכל בחג השבועות, אז הוא אכל פרוסת עוגה, וזהו. הוא לא הכיר את התנובה שלנו. הוא לא הכיר מה אנחנו יודעים לאכול. אני אומר את זה באירוניה. אנחנו אוכלים, רק לא יודעים איך לאכול את הבשר. אז היה מישהו שעורר ואמר, אני התחלתי ועוררתי את הקהל, אמרתי, תראו, אם אתם מתכוונים לאכול הרבה מזונות, אתם יכולים להיתקע בעניין של קביעות סעודה. כי אנחנו, כשאנחנו אוכלים וסוויים מהמזונות, אנחנו כבר נכנסים בתוך שאלה של ברכת המזון, לא של על המחייה בסוף, נכון? זה ידוע. אז כדי לפתור את הבעיה, יעצתי, נו, מי שחושב שהוא הולך לאכול מעדנים, שיטול ידיים. נו, אז היה מישהו שאמר, מה, אז אני אברך ברכת המזון, ועוד פעם ברכת המזון. אתה לא חייב לברך ברכת המזון. למה אתה לא חייב לברך ברכת המזון? יש לך מגן אברהם? יש לך משנה ברורה? יש לך אדמו"ר הזקן? אלא מה? כנגד זה עומד לך זוהר, שהרבי אומר, אני לא יודע אם זה ליחודי סגולה או לא. אז אותו פרסר שרוצה לאכול כל כך הרבה, מי אני החלטתי בשיעור, אולי שלא בצדק, שהוא לא מהיחידה סגולה. זה אני אומר כבדיחותה, זה העניין. אז עכשיו אתם שואלים, מה טוב? טוב להפסיק שעה. מה טוב? טוב לעשות ברכת המזון. זה טוב. למה לא? בסגנון של למה לא? למה לא? אבל אני לא אגיד את זה אף פעם בסגנון שככה צריך, וככה חובה, וככה וככה וככה. הפוך! בהלכה כתוב הפוך בדיוק! אני נזהר. זה לא... בפרט אחרי שראיתי לאחרונה את הרבי הרש"ב שאומר, נכון שבזוהר והמקובלים אומרים ככה, אבל אני צאצא של האש של אברהם מבוצ'אץ', אני לא יודע איך בדיוק, אבל ככה הוא כותב, שאני צאצא של האש של אברהם מבוצ'אץ', אני לא יכול להגיד בניגוד למה שפוסקים אומרים. הפוסקים אומרים משהו, אז אני אגיד עכשיו זוהר, אני אגיד זה. מה שהרבותינו נשיאנו אמרו במפורש, אנחנו זוהר גמרנו, סגור. אבל פה אתה רואה שהם אמרו את זה לזה. לכן, אם יבוא מציאות, שאיזו אישה מתקשרת, היא אומרת, עכשיו אני יושבת עם בעלי במסעדה, רוצים לאכול סעודה בשרית, אבל אני בתוך חצי שעה של סעודה חלבית, זאת אומרת, היא גמרה, עברה חצי שעה, עדיין לא עברה שעה. אז עומד פה בעלה עצבני, הוא צריך להמתין עכשיו עם הסעודה שלו עוד חצי שעה בגלל שלה, אין חצי שעה. חזוב, בזה אין הידורים, שלום בית חשוב יותר. אז זה דוגמה שאני לא לוקח את זה כדין, גמור, מוחלט, שעה באש ובמים. זה תלוי, תלוי באיזה מצב, תלוי באיזה, זה עדיף, זה מומלץ. אבל אני לא יכול לבוא ולהגיד שזה, אין לזה פשרות. יש לזה פשרות. זה לא הדין. הדין הוא, זאת אומרת, אני גם נזהר, אילו הרבי לא היה מכניס את זה לתוך ספקות, אז אני הייתי אומר, תשמעו, על פי ההלכה לא חייבים, אבל על פי הזוהר חייבים. אבל יש לנסח את זה אחרת. על פי הפשט לא צריך. על פי הזוהר אפשר, כדאי, רצוי, נחמד. זה אחרת. טוב, אז אני רק, זה הבהרה, כן. יש מי שנוהג, אז לא נוהג.